טוב חברים, ספטמבר הגיע, הסתיו כבר כאן, ויחד איתו הסמל הנצחי שלנו של שנה חדשה ושל הסתיו, לא דלעת אלא תפוח. הפרי המקסים הזה שמופיע במגוון צבעים, ריחות, טעמים וגדלים, אצלנו דווקא מסמן את השנה החדשה. במיוחד תפוח ירוק, שבשילוב עם הדבש נותן את המתיקות ואת החמיצות הנכונים לשנה החדשה וסיומה של שנה הקודמת. בסרטון הנוכחי אדגים לכם הכנה של אחד הסבונים היפים בקולקציה שלי, סבון תפוח ירוק. אני סווטה מסווטה טרו סופ, בואו נכין סבון. אני מתחילה מזה שמכינה גרעינים של תפוח, אני מכינה אותם מבצק סבון. כמו שאתם רואים, יש לי כזה מלאי של הבצק, שזה סבון למעשה שלא התקשה, סבון שהוא עטוף בעטיפה הרמטית, בשקיות כזה בקופסה סגורה, זה סבון בין בערך חצי שנה, והוא עדיין רך, והוא בטקסטורה בערך של פלסטלינה. הנה תראו, אני חותכת חתיכה בצבע שחור, כי אני רוצה שהגרעינים יהיו שחורים, ואני עושה מין נקניק כזה, אני מגלגלת את הבצק בצורה כזאת שהעובי שלו, הקוטר של הנקניקון הזה יהיה אותו קוטר, כי אני רוצה שהגרעינים הם יהיו באותו גודל לאורך כל הסבון. עכשיו אני חותכת אותם לחצאים את הנקניק הזה וממשיכה לרדד בסיבובים ולבדוק שהנקניק שאני מקבלת הוא באורך של התבנית שלי. אני מכינה היום סבון בתבניות סקיני, בגלל זה אני צריכה שהאורך יהיה 12 אינץ', טיפה פחות של הסבונים. עכשיו אני מין צובטת מלמעלה את הנקניקים, על מנת לתת אחר כך צורה של טיפה, של גרעין בחיתוך. אני מקווה שאפשר לראות את זה עכשיו, לא פחות, אבל זה לא אובלי לגמרי, זה לא עגול, זה בצורה של טיפה אם אנחנו מסתכלים מהצד. אני עוברת ככה על 4 הנקניקים, כי אני הולכת להכין היום 2 סבונים של סקיני, אז יהיה לי 2 גרעינים בכל סבון. אני לוקחת את השערית של בצק הסבון, אני עוטפת אותה בניילון נצמד, שמה בשקית זיפלוק, וסוגרת שוב פעם בקופסה עד הפעם הבאה. מה שגם צריך להכין זה מין קלפים כאלה שאיתם אני אעשה את הצורה של התפוח. לפי הרוחב של התבנית, כן, אני עושה מין 2 קלפים, אחד עם מין שקע כזה ואחד עם מין בליטה כזאת. איתם אני אתן לסבון את הצורה של התפוח. אוקיי, אני מכינה בשיטה קרה את הסבון. לצורך פאזה מימית השתמשתי בג'ל אלוברה, לינק לסרטון של הכנה של הג'ל הזה יש לכם עכשיו. אפשר לראות שנוצר מין חומר כזה או מין משהו שלא נמס עד הסוף בסבון, זה הג'ל אלוברה, זה הסיבים של אלוברה, אני מסיימת אותם ומשמידה. עכשיו אני מגיעה לרמה של אמולסיה יציבה, סרטון על האמולסיה, לינק מופיע לכם עכשיו. עכשיו אני אעשה דבר הבא, אני אקח את הסבון ואחלק אותו לשני חלקים. חלק אחד יהיה לי סבון ירוק, וחלק שני יהיה לי סבון לבן. אני מחלקת את זה חצי בחצי, אפשר לחלק איך שאתם רוצים. לצורך ביסום אני אשתמש בתמצית ריח של Nature's Garden, Apple and Mango Tango. בניחוח של תפוחים, ורד, מסק, ירוק, פרש, מדהים, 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 התמצית מדהימה. ויש לה צבע גם כן ירקה כזה בעצמה ומגניב להלאה. אני משתמשת במיקה של במבלברי, לינק למיקה ולשאר חומרי גלם בסרטון, יופיע בתא המידה של הסרטון. אני מוסיפה לחלק הזה גם טיפה של טיטניום דיוקסיד, על מנת לקבל גוון טיפה פסטלי שהירוק לא יהיה בוהק מדי. אחרי שאני מערבבת טוב את המיקה, אפשר לראות שהסבון לגמרי נוזלי, אני מחלקת אותו עוד פעם לשתיים. ולכל חלק של סבון אני אוסיף את התמצית ריח בנפרד. יחד עם זה שהיא מהממת מבחינת הריח, והיא מספיק חזקה, והיא מספיק מתוקה ומספיק פרשת,
היא מזרזת תריס. וכמו שאתם כבר מכירים, תמציות שמזרזות תריס הן מושלמות לסבוני שכבות. ולמעשה זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו. זה סבון שכבות, ירוק ולבן, אז היא מתאימה לבול. אני עכשיו מחלקת בין שתי תבניות, שווה בשווה את התמצית. ומאוד מהר היא מתקשה ומצטמצקת ומצטמקת בגלל התמצית ריח שאני הוספתי. הנה, ממש תוך דקה אני לוקחת כבר קלף ראשון, ומתחילה לעבור מצד לצד של הסבון, על מנת לייצר טקסטורה. זה יהיה מין חלק התחתון של הטוסיק של סבון, לא יודעת איך להגדיר את זה, אז אני עוברת מספר פעמים, ואם צריך אני מנקה טיפה את הדפנות של התבנית מעוטפי הסבון. עכשיו אני לוקחת את החלק השני של הסבון, את החצי של הסבון למעשה, ועם הבלנדר מערבבת טיטניום דיאוקסיד בחלק הזה. כמו שאתם זוכרים, טיטניום דיאוקסיד שאני משתמשת בו נמס במים, ולכן חובה להשתמש בבלנדר על מנת לאחד אותו בסבון בצורה אחידה. עכשיו אני מוזגת חצי מסבון הלבן על פני הסבון הירוק. אחרי שאני מוזגת את החצאים של סבון לבן, אני ממקמת את הגרעינים. הם אמורים להיות באמצע של הסבון. בעזרת צ'ופסטיק או בעזרת מקל עץ, אני ממקמת את הגרעינים בצורה ובזווית הנכונים, הרצויים, ואתם יכולים לראות כבר עכשיו איך הסבון מזדרז בטרייס, שהוא ממש כבר סמיך, וזה עניין של ממש של כמה דקות ספורות, של 3-4 דקות, עד שסידרתי את הגרעינים בפנים. בקיצר, אני לא ממליצה לעבוד עם התמצית ריח הזאת. אם אתם מתכוונים לעשות שכבות, אז לא להוסיף לכל הסבון, אלא לכל שכבה בנפרד. עכשיו אני לוקחת את הקלף השני, ואני עשיתי טעות, אני עשיתי אותו קצר מדי, וכל שנה אני מכינה את הסבון הזה לראש השנה, ומצטערת שלא עשיתי אותו ארוך מדי או קצר או מחליק, וזה פחות נוח. אז תלמדו ממני, תעשו קלפים, תגזרו אותם ארוכים יותר, זה פשוט נוח יותר. ועכשיו החלק השלישי, הירוק, החלק העליון של הסבון, אותו אני כבר לא מערבבת עם הבלנדר, תמצית ריח אני מערבבת ידנית. אתם רואים שהתמצית מזרזת את הטרייס, והסבון כבר נוזלי, אבל הוא מתחיל להיות כבר בטרייס בינוני לכיוון כבר מתקדם. ועם הקלף אני עוברת פעם שלישית על הפני של חלק העליון של הסבון, ואני מייצרת מין חלק העליון של הסבון מן הבליטה שלו. עוד פעם הקלף קצר וזה לא נוח, תעשו אותו טיפה ארוך יותר, כי הכל מלא בסבון והקלף מחליק, וגם לא לעבור יותר מדי פעמים, כי לפעמים המעבר הנוסף פשוט הורס את מה שאתם עשיתם עד עכשיו. כאשר אני מרוצה מאיך שהסבון נראה, אני מתחילה לקשט את פני הסבון, עם ציפורן. אני חושבת שזה הכי דומה לצ'ופצ'יק של התפוח, אני לא יודעת איך קוראים לזה. אם אתם יודעים, בבקשה תשימו סרטון על פאוז ותכתבו מתחת לסרטון בתגובות איך קוראים לחלק הזה. ועכשיו אני מקשטת את הסבון ועוד 3 פנינים של זרי טפיוקה שטבולים במיקה שהשתמשתי בה לסבון. אפשר לראות שהצבע של סבון הירוק הוא שונה מהירוק של הפנינים, וזה בגלל שירוק יש לו נטייה לעשות דיסקולורציה כזאת זמנית, ואחר כך זה יסתדר כמובן. טוב, בלי נצנצים זה לא עובד. יש נצנצים כסופים שנותנים לסבון מין ברק כזה, כמו שתפוח אמיתי אמור להיות מבריק. ותפוחים ירוקים בדרך כלל הם מבריקים ומאוד יפים. הנה עכשיו אתם יכולים לראות איך יצא החלק העליון של הסבון. אני מאוד מרוצה ממנו ואיך שהוא נראה, ומכניסה אותו לתנור מחומם כבוי עד שהסבון מתקרר, וזה בערך 18 שעות לוקח. אוקיי, עברו בערך 20 שעות, ואני מוציאה את הסבון מהתבנית. אפשר לראות שהצבע שלו כבר השתנה, והוא נהיה
שמח כזה ירוק, לא ירוק ארמי גרין כמו שהוא היה, אלא ממש ירוק שמח. ואין לי בעיה בהוצאה של סבונים מתבניות סקיני, אנשים בדרך כלל מתקשים. בתמציות שהן מזרזות תריס, ההוצאה בדרך כלל קלה יותר, הסבונים יותר מוצקים, הם מוצקים יותר מהר מתמציות רגילות. עכשיו עם הקולפן, אני מורידה פשוט את העודפים של הסבון שהם נמרחו על התבנית, וככה אני מסדרת את הצורה של הסבונים. ועכשיו אני חותכת את הסבונים, וכבר מתה לראות איך יצא בפנים, איך הגרעינים שלי הסתדרו. ואני חייבת לציין שזה אחד הסבונים היפים, המורכבים אצלי בחנות, והם נראים כל כך טוב, והם מריחים כל כך נפלא. פשוט אין אדם שמסתכל על הסבון הזה ולא רוצה לקחת אותו. תסתכלו איזה מותק, תסתכלו איזה בובה. הוא פשוט סבון מושלם, אבל בגלל שההכנה שלו לוקחת כל כך הרבה זמן, אני מעדיפה לעשות אותו רק פעם בשנה. בחתיכה האחרונה, כמו שאתם ראיתם, הגרעינים מופיעים רק בצד אחד של הסבון, ואין בעיה, אפשר להפוך אותו, והרי אף אחד לא יודע איך הסבון היה אמור להיראות. בסבון השני אפשר לראות שהחלק של תפוח, החלק הלבן, כן, לא הקליפה, קטן יותר. לא נורא, פעם הבאה אפשר לעשות בכלל את החלק הלבן יחסית גדול יותר לחלק הירוק. אפשר לעשות את החלק הירוק בצבע אדום אפילו. פשוט הריח ממש מתאים לסבון ירוק, הוא ממש מריח סבון ירוק. עכשיו ההחתמה עם מעט מיקת זהב, ההחתמה יוצאת מושלם. תראו איזה סבון הצגה יוצא. הוא פשוט פרפקט, מה שנקרא, אין, אני כל פעם, איך שאני מכינה את הסבון, כל אדם לוקח ישר איזה 10-15 יחידות ממנו, לכן אני מכינה פעם הרבה, אני מכינה 100, הנה תראו איזה מתוק, איזה סבון מהמם, תכתבו בתגובות מה הייתם עושים שונה, אולי אני מפספסת משהו, וסרטון הבא יהיה סרטון של הכנת סבון דבש. תודה רבה על הצפייה, ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.